מה קורה אנשים? אני מקווה שהתגעגעתם. מקווה, כאילו, אתם לא צריכים להתגעגע אליי או משהו. אבל חזרתי אליכם בבלוג חדש. היום אני הולכת להופעה של איזה צמד שהתפרקו ונשאר איזה צמד של פרנקלין, משהו כזה. ומתארח שם איזה כמובן. אז כמובן שאני הולכת, כי זה גם בתל אביב וגם הרבה זמן הייתי בהופעות. והרבה זמן הצלמתי לכם איזה ולוג מעניין. אז הגיע הזמן. Yeah.
בעולם, כי יש שם איזה מסך כזה על הבר, כל כך נהניתי, אז תעשו הרבה הרבה רעש לבן לאמיר! וזה כבוד גדול שהזמנתם אותי, וכיף לי להיות פה. ויאללה, בוא נעשה קצת דברים שעשינו בחזרות. בן בנה, בן בנה, בן בנה, בן בנה, בן בנה, בן במזלות וכל המיסטיקה אומרים זה לא רגעי, אני לא בסטטיסטיקה חבר את המיקרופון, עזוב אותי מלוגיסטיקה נהיה פה חם, תוכן את הטריסטיפס נקרא פצוע, אני בא עם הקולגה שוב אתה מוציא שירים, ושוב קונה את מפה שוב קבל את זה חלק, ושוב אני סופר מה כמו שאין עוד עוד לך Yeah.
צילמתי משהו מההופעה וניפגש בסרטון הבא.